אני נולדתי בפריז. בפריז ברובע העשירי. ב-19 במאי 1939 ליעקב ולפייגה רובין, אלה שמות ההורים שלי. מה אתה יודע על ההורים שלך, שלך מהמשפחה נגיד קודם על האמא, מאיזה עיר היא, איפה היא חיה, איך היא חיה, מה אתה יודע על מקור המשפחה, צורת חייהם שם. אמא שלי נולדה בעיירה קטנה בשם קונסקיה, שהיא עיירה קרובה ללודג', בערך 200 קילומטר דרומית לוורשה. היא נולדה למשפחה יחסית מסורתית. אני יודע שהאבא שמר כמו כל היהודים שמר על בית כשר, אבל זה היה בית פועלים. למעשה האבא עבד די קשה ואימא שלי נאלצה להתחיל לעבוד כבר בגיל 12. אתה יודע על הבית שלהם, איך הם חיו, לאיזה בית ספר הם הלכו. בואי נדבר קודם כל על האמא. האמא למעשה, כפי שאמרתי, התחילה לעבוד בגיל 12, אבל לפני כן היא הלכה לבית ספר יהודי, ובשעות הערב היא גם למדה עברית באיזה בית ספר אחר, אני לא יודע בדיוק מה טיבו. כאשר דרך, כשאנחנו התחלנו, כשהאימא שלי התחילה לשלוח מכתבים אחת לחודשיים, שלושה, לאבא שלי ולקבל תשובות, האישה שעבדה בדואר באותו כפר שמה לב שזאת אותה כתובת. וכך מסכה לראש הכפר, שיש עוד, חוץ מבין הכפר, יש עוד מישהו בשם ז'אק רובה, שנמצא באותו מחנה שבויים. ברגע שהוא שמע על כך, ראש הכפר נתן הוראה מפורשת שכל פעם שישלחו חבילה לאותו בן כפר, ישלחו גם חבילת מזון לאבא שלי. וכך היה, אפשר להגיד, החל מ-1943. עד? עד גמר המלחמה. עד שאבא שלי השתחרר מהמחנה שבויים. מה שזכור לי שלא יכולתי פשוט לסבול את הכומר הזה. הוא היה מאוד אלים. זאת אומרת, היו נותנים מכות על קצה האצבעות, היו מצחפים את האצבעות בצורה כזאת, והכומר היה נותן מכות שפשוט פוצע. עם סרגל, כן, פשוט משהו נורא ואיום. גל המעצרים הגדולה ביותר שריכזו למעלה מ-12,000, 12,800 יהודים באצטדיון, אצטדיון יחסית קטן למרוצי אופניים, ומשם שלחו אותם למחנות, מחנות מעבר, דרנסי, פיטיביה, בון לרולנד, ומשם כולם יצאו לאושוויץ. למעשה מכמעט 13,000 יהודים שנלקחו באותו גל מעצרים, היו למעלה מ-4,000 ילדים. לא ידוע לי שמישהו חזר או בודדים חזרו מאותו גל. אמא מילאה את הכל,
את כל המחסורים. זאת אומרת, לא החיבה של האבא או ה... לא, לא היה חסר, זה לא... אגב, גם... חיי המשפחה השתנו בעקבות החזרה של האבא? הדברים השתנו בתוך המשפחה? בסוף הייתי רוצה להראות את תעודת זהות המזויפת שראש הכפר סיפק לאמא, הנפיק לאמא, ואני רוצה על כך להודות לו, מר מחסואן, וכל משפחתו. זוהי גם תעודת מעבר שאיתה היא הייתה יכולה לנסוע בכל צרפת, היא אמנם לא ניצלה, אבל הוא על ידי מתן התעודת זהות והתעודת מעבר, אפשר להגיד, הוא הציל את חיינו. ועל כך הרבה הרבה תודה.